נכון שאומרים מראה שעל הקיר, אז חיפוי שעל הקיר. מי שמכיר אותי יודע שאני לא אוהבת קירות לבנים משעממים. להשתמש בצבע זה הפתרון הזול, אמנם זה נותן חיים, אבל עם הזמן צבע דועה, מקבל מכות, משתנה. חיפויי קיר פולימרים זה מוצר שכאילו מותאם לשוק הישראלי. זה לקחת את הקיר, לתת לו חיפוי ששומר עליו, אלמנט של סרגלי חיפוי מושלמים, דקורטיביים, עם לייסים. תראו כמה שזה יפה, השילוב בין כל החומרים. זאת אומרת, הלבן הנקי, הסטרילי, ותראו את הפאזה המהממת. אלמנט של הסרגל, שהוא פשוט נותן השלמה ללבן הנקי, ושילוב של הלייסים. זה חברים, חיפויי קירות פולימרים שפשוט מדברים, ולא נותנים לקיר משעמם להישאר קיר משעמם יותר. קיים בכל המינים, בכל הצבעים, בכל הטקסטורות, זה פשוט מטורף מה שאפשר לייצר מבית. אם זה בלבנים, פה אנחנו רואים ממש חיפוי שהוא פשטני יותר, חיפוי שהוא עדין יותר, שקט יותר, פשוט יוצר לנו קיר שהוא מרגש. ואנחנו יכולים באמת להפוך את הבית שלנו למזמין, לחם יותר, על ידי חיפויי קירות, במקום שם עוד קיר לבן.